כרגע הותקנו בגזרתנו, יש מחבלים שהם דינמיים, אנחנו צריכים שתיאתר אותם. מדבר הצופית מלמעלה שרואה עכשיו את הנקודה שאנשים יורים עליכם. היתור הזה שאתה מדבר עליו, אני בתוכו בדיוק, אני נמצא בקומה השנייה. אתה נמצא בתוך הבית עכשיו והמחבלים מעליך באותו בית? נכון, מדויק. הנה, יש פה משהו רץ, הם נעים בציר מזרחה לכיוון, בגדול לכיוון ציר עקבנו אחריהם והשמדנו אותם. אם השמדתם אותם אז אני רגוע, ירו בנו. אני יודע, אתה יכול להיות רגוע, אנחנו מעליך.